אגדת השטויות, מאמין בשטויות שלו, לוקח שטויות ומאמין, מאמין, מאמין בשטויות שלו, שטויות, שטויות, באמת מאמין בשטויות, מאמין, מאמין בשטויות שלי, אני מאמין בשטויות שלי. מה זה השטויות האלה? מה זה השטויות האלה? אתה באמת מאמין בשטויות שלך? באמת? מאמין? שטויות, שטויות. מאמין, מאמין, אני מאמין. בכל זאת, כל החיים האלה סתם. בכל זאת, אנשים רעים, מדהים. כאילו מה כבר אכפת לכם להיות טובים? ושיר אחרון מהספר. חבר המועצה, השמש באה לרמת גן בצורה פוליטית של חבר מועצה מהלך ברחובות. זו עיר שלו, אפילו עצים וספסלים ואפילו חנות. וחבר מועצה קורע ברך אל בריכה, עטויות זבובים ותחב צף, ומשהו צף בבריכה. זה עלה משונה. ורכב חולף, גם בן אדם, ורוח חולפת, וככל שזה חלף, זה הפך לקדוש. אפילו שזה היה אבק על פרצוף, זה היה קדוש.